לכבוד 65 שנים של פעילות ענפה מסביב לעולם, גייסנו 65 שגרירים של הצלחה ישראלית, המספרים על השתתפותם בפעילות הבינלאומית של מכון הייצוא ומנהל סחר חוץ במשרד הכלכלה והתעשייה. צפו בשלושה סיפורי הצלחה. חברת הקסו עוסקת בייצור מודלים תלת-ממדיים, מתמונות וקבצי ייצור, על מנת לתמוך בחוויות מציאות רבודה, ייצור סרטוני וידאו ותמונות. הקשר עם מכון הייצוא במנהל סחר חוץ התחיל ב-2018 בתערוכת CES בלאס וגאס, שם פגשנו בכירים בחברת אמזון. הפגישה הובילה לעסקה הגדולה ביותר בהיסטוריה של הקסה, וכיום פרויקטים שונים באמזון נעזרים בטכנולוגיה שלנו. EVR Motors מפתחת מנועים חשמליים קטנים וקלים בעלות נמוכה יותר לתעשיית הרכב העולמית. אנחנו משתתפים בקביעות בפעילויות של מכון הייצוא ומנהל סחר חוץ, לרבות תערוכות וכנסים בינלאומיים. אחד המהלכים החשובים שאפשר לנו להתחיל את החדירה שלנו לשוק היפני היה ההשתתפות בתערוכת הרכב בנגויה ביפן. בנוסף, הם ייצרו עבורנו חיבורים למספר חברות תעשייתיות בהודו, מהלך שהוביל לשיתופי פעולה אסטרטגיים. חברת אחימה קלדה מתמחה בהטמעת פתרונות טכנולוגיים במטרה לסייע לחקלאים להשיג עצמאות כלכלית דרך ייצור חקלאים מקומיים. כמובן, מכוני ייצוא עזר לנו במידע וביצירת קשרים עם גורמים פרטיים וממשלתיים בסלוודור. שם הקמנו את הפרויקט החקלאי הגדול לסייע למדינה בתקופת משבר הקורונה. מהלך זה יצר לנו הזדמנויות נוספות בכל האזור. לא רק שחקנים בהוליווד, ספורטאים אולימפיים וסלבריטאים. גם אתם, יזמים, בעלי עסקים וחברות ישראליות, שגרירים של הצלחה ישראלית מסביב לעולם. הצטרפו אלינו לפעילות הבינלאומית של מכון הייצוא ומנהל סחר חוץ במשרד הכלכלה והתעשייה.